אתם קולטים איזה להקת ציפורים? כמה ציפורים? וואו! זה לא נגמר! יואו! מה הולך פה עם כל הציפורים האלה? זהו, נגמר, אבל... פתאום אתה רואה שחור. וואלה, זה עוד לא נגמר. אלה כבר העייפים. טוב, היום זה יום קצת פחות יפה, בגלל שזה היום שאני עוזב את קייפטאון. אז זה היום היותר רגוע, מבחינת מזג אוויר, פחות יום לטיולים, יותר קריר קצת. אבל עדיין הנוף מהחלון של המלון, משהו מטורף. יואו, אבל קלטתם בכמות ציפורים הזאת? זה עוד לא נגמר, זה עדיין כאילו... אלה כבר נראה לי העייפים. הם ממש שתים מיקרומטר מהמים, הם עפים ממש ממש נמוך. ממש, תראו איזה נמוך הם שתים. הם שתים, הם עפים. תראו מה זה. ממש על המים.